אז יש לנו כאן שאלת כוחות, הסעיף הראשון הוא מדבר על מצב סטטי ולכן נרשום את משוואת הכוחות למצב סטטי, סכום הכוחות לכיוון אחד שווה לסכום הכוחות לכיוון ההפוך. בשלב הבא אנחנו כמובן נשרטט את דיאגרמת הכוחות על כל אחד מהגופים. אז על הגוף הכחול יש לנו m1g כלפי מטה וt כלפי מעלה, ועל הגוף האדום יש לנו m2g כלפי מטה, אבל חשוב לראות שיש לנו פעמיים t כלפי מעלה. כי החוט שלנו מפעיל פעמיים את הכוח לכיוון מעלה, פעם אחת מצד ימין לגלגלת ופעם שנייה מצד שמאל לגלגלת. ולכן הכוח כלפי מעלה יהיה שווה לשני T. עוד דבר שכדאי לשים לב אליו הוא שה-T הוא אותו T לאורך כל החוט, ועוד חשוב לשים לב שגלגלת אידיאלית היא גלגלת בעלת מסה 0 ולכן אין בעיה להוסיף אותה לכל אחד מהגופים שאני רוצה. כלומר במקרה שלנו התייחסתי למשקולת m2 ולגלגלת כאל גוף אחד. ואז אני בודק מה משוואת הכוחות על כל הגוף הזה, וזה יותר נוח לי מאשר לבדוק מה הכוחות על הגלגלת, ואז מה הכוחות על הגוף. אז שוב, אני מתייחס לשני הגופים כאל גוף אחד ואין לי בעיה לעשות את זה, כי כמו שאמרתי, הגלגלת אידיאלית ולכן היא בעלת מסה 0, ולכן אין בעיה לצרף אותה לכל גוף שאני רוצה. בשלב הבא אנחנו בוחרים מערכת צירים שתהיה נוחה לפתרון התרגיל, במקרה שלנו יש לנו רק ציר אחד למעלה למטה, נבחר כרגיל את הכיוון מעלה להיות חיובי ואת הכיוון מטה להיות שלילי. עכשיו נרשום את משוואת הכוחות שלנו, שוב אנחנו במצב סטטי, אז אני פשוט רושם סכום הכוחות למטה שווה לסכום הכוחות למעלה. ועל המסה האדומה יש לנו m2g שווה לפעמיים t. מכאן אם נרצה למצוא את יחס המסות אנחנו נחלק משוואה במשוואה ונקבל ש m 1 שווה לחצי m2. בואו ננסה להבין מה זה אומר. יש לנו בעצם מצב סטטי עם חוט שיש בו מתיחות של m1g זה ברור שהמתיחות היא m1g כי זה הכוח שיחזיק במצב סטטי את המסה m1 ובעזרת מערכת הגלגלות שבשרטוט המשקולת m1 מחזיקה במצב סטטי משקולת שכבדה ממנה פי שתיים וזה מצב הנדסי קלאסי שבעזרת חוטים וגלגלות משקולת קלה יכולה להחזיק או להרים משקולת כבדה. בסעיף הבא אנחנו עוברים למצב דינמי שהוא כבר מורכב יותר. בסעיף הזה נתון לנו m1 ו-m2 אבל אנחנו במצב דינמי ומבקשים מאיתנו למצוא את התאוצה. אז אנחנו נשתמש במשוואת הכוחות למצב דינמי f שווה ma, בשלב הבא אנחנו כמובן נשרטט את הכוחות שלנו, בדיוק כמו ששרטטנו קודם, יש לנו m2g ופעמיים t וm1g וt, ובשלב הבא אנחנו בוחרים מערכת צירים, נבחר את אותה מערכת צירים שבחרנו בסעיף א', ולכן משוואת הכוחות שלנו תהיה מינוס m1g פלוס t, וזה כמובן יהיה שווה לm1a1, ומשוואת הכוחות על המשקולת האדומה, תהיה מינוס m2g פלוס פעמיים t שווה ל-m2a2. כמובן שאם במקום a1 ו a 2 אני אציב 0, אני אקבל מצב סטטי, וזו בעצם תהיה התוצאה שמצאנו בסעיף הקודם. אז יש לנו שלושה נעלמים, a1, a2 ו-t, וכמובן שהמשוואה השלישית תהיה משוואת הקשר בין התאוצות. וכאן יש לנו קשר מעניין, אני ממליץ לכם לעצור לרגע את הסרטון, ולחשוב מהי משוואת הקשר בין התאוצות? מה הקשר בין A1 ל-A2? אז ברור שיש לנו קשר שלילי, כשגוף אחד יורד, גוף שני עולה, או כשגוף אחד עולה, גוף שני יורד. אבל הקשר הוא לא אחד לאחד. וזה קורה, כי כאשר המשקולת הכחולה עולה למעלה, אז היא משחררת חוט. החוט הזה, שמשתחרר, מגיע בעצם לשארית החוט, אבל אם נניח שהמסה הכחולה עלתה מטר אחד, אז היא שחררה חוט באורך של מטר אחד, ועכשיו יש לי עודף של מטר אחד שמתחלק שווה בשווה בכל שאר החוט. כלומר יהיה לי עוד חצי מטר חוט מצידה השמאלי של הגלגלת האדומה, וחצי מטר חוט מצידה הימני של הגלגלת האדומה. כלומר כשהמשקולת הכחולה עולה מטר אחד, המשקולת האדומה יורדת רק חצי מטר, ולהפך. בואו נראה שוב למה זה קורה. נשרטט לרגע ארבעה קווים במרחקים זהים, המסות כרגע ממוקמות על אחד הקווים. וכשהמסה הכחולה עולה שני קווים, המסה האדומה יורדת רק קו אחד. שוב, כאשר המסה האדומה עולה קו אחד, המסה הכחולה, יורדת שני קווים. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, הקשר בין התאוצות הוא קשר הפוך, אבל גם עם הכפלה של פי שתיים. ולכן, נרשום את הקשר, a1 שווה מינוס פעמיים a2. גוף 2 נע לאט יותר, ולכן כדי להשוות אותו לגוף 1, צריך להכפיל אותו פי 2 חשוב לציין, ששאלות מהסוג הזה הן קצת פחות נפוצות, אבל הן בהחלט קיימות, ולכן חשוב להכיר אותן. ואנחנו נלמד לזהות אותן לפי זה שיש לנו גלגלת נעה. שימו לב שהגלגלת שלנו נעה, היא לא נשארת מקובעת, היא נעה על גבי החוט, וזה סוג השאלות. כשיש לנו גלגלת נעה, אנחנו מצפים לקבל את הקשר המיוחד הזה בין התאוצות. וזה להבדיל מגלגלת... מקובעת, כמו שאנחנו רואים בדוגמה כאן, גלגלת שמקובעת לתקרה לא מייצרת יחס תאוצות מיוחד. אז מכאן יש לנו שלוש משוואות, שלושה נעלמים, ניקח את המשוואה הראשונה, נכפיל אותה בשתיים ונציב לתוכה את המשוואה השלישית, נקבל פעמיים m1g מינוס פעמיים t שווה ל-4m1a2, ואת התוצאה נסכום לתוך המשוואה השנייה כדי לצמצם את ה-tים. ונקבל מינוס m2g ועוד פעמיים m1g שווה ל m 2 ועוד 4m1a2, נעביר אגפים כדי לקבל את התוצאה הסופית לתאוצה, ונציב במשוואה הראשונה לקבל את המשוואה הסופית לכוח שלנו. ופה פחות או יותר סיימנו את התרגיל. שימו לב שכשהגענו למשוואה אחת בנעלם אחד, לא ביצענו את הבדיקה בעזרת הבדיקה שקראנו לה מערכת אפקטיבית, כי כאשר יש לנו את היחס המיוחד של התאוצות A1 שווה פעמיים A2 או מינוס פעמיים A2, אז אני לא יכול להתייחס לכל הגופים כאל מערכת אחת, כי התנועה שלה היא כבר יותר מורכבת, ואז הבדיקה של מערכת אפקטיבית היא לא רלוונטית. אז בואו נראה מה אנחנו כן יכולים לבדוק, למשל אני יכול לראות של מכפלה במונה וסכימה במכנה, אז אמנם ראינו עד עכשיו M2 ועוד M1, ועכשיו אנחנו רואים M2 ועוד 4 פעמים M1, אבל עדיין במונה יש את המכפלה, וזה אומר שאם M1 מתאפס או M2 מתאפס, אז כל המתיחות מתאפסת, וזה כמובן הגיוני. כי אם אחת מהמסות תיעלם, אז כמובן שלא תהיה מתיחות בחוטים. ואם אני אבחן את התוצאה של התאוצה, מצאנו את התאוצה של מסה A2, המשקולת האדומה, אז אני רואה במונה פעמיים M1 מינוס M2. אז קודם כל ברור שאם M1 שווה לחצי M2, אז לא תהיה תאוצה, ואנחנו נהיה במצב סטטי, וזו התוצאה שקיבלנו בסעיף הקודם. אבל עוד דבר שאני יכול לראות, זה שאם M2 יהיה גדול מפעמיים M1, אז התאוצה של גוף 2 תהיה שלילית, ואם הוא יהיה קטן, אז התאוצה של A2 תהיה חיובית. וזה כמובן הגיוני, אם זה מצב שיווי משקל, אז אם אני אגדיל את m2, אני אצפה כמובן שתהיה לה תאוצה למטה, שזה הכיוון השלילי. ואם המסה תהיה קטנה מהגודל שייתן לנו שיווי משקל, אז אני מצפה שהמשקולת הכבדה תרים אותה, וזה אומר שלמסה m2 תהיה תאוצה חיובית. אז ראינו פה תרגיל שבעזרת מסה קטנה, המסה הכחולה, אנחנו יכולים להרים מסה שהיא כבדה כמעט פי שתיים ממנה. כלומר, אם המסה הכחולה שוקלת 50 קילו כוח, אני בעצם יכול להרים משקולת של כמעט 100 קילו כוח. 50 קילו ירים משקולת של 99 קילו. וזו הכפלת כוח מאוד פשוטה ומאוד יעילה. ואנחנו רואים אותה כמעט בכל מנגנון שהמטרה שלו היא להרים מסע כבד. במציאות המסע הכבד יהיה רק המשקולת האדומה, ותפקיד המשקולת הכחולה בתרגיל הוא פשוט לדמות כוח, כוח של מנוע או, או כוח של פועל שמנסה להרים מסע כבד, אבל מערכת רגילה תיראה כך, ולקצה החוט יהיה איזשהו מנוע שתפקידו להרים את המשקולת. שימו לב עד כמה המנגנון כאן הוא פשוט ויעיל, ובעזרתו אנחנו מקבלים רווח כפול. גם אנחנו צריכים להפעיל חצי מהכוח כדי להרים את המשקולת. שוב, אם המשקולת שוקלת 100 קילו כוח, מספיק לנו 51 קילו כוח כדי להרים אותה. ובנוסף אנחנו מורידים את העומס על החוטים. גם העומס על החוט הוא רק 51 קילו כוח ולא 100 קילו כוח. ומן הסתם זה אומר שאנחנו יכולים להשתמש בחוטים יותר זולים ויותר פשוטים. כי הם מיועדים לעמוד בעומס יותר קטן. ואת כל זה אנחנו מקבלים בעזרת גלגלת נעה אחת. גלגלת נעה היא גלגלת שלא מחוברת לנקודה מסוימת, והיא פשוט מתגלגלת על החוט, וכך היא משנה את מיקומה. אז כאן סיימנו את התרגיל, אני מקווה שזה היה ברור. בואו נעבור לתרגיל הבא.